חיכינו מאוד לרגע הזה, שישחררו קצת את הסגר, שיקלו מעט את ההגבלות, יאפשרו לחזור לעבודה, לפעילויות ספורט או אחרות, אבל יחד עם הרגע הזה גם מגיע חשש, עד עכשיו היינו סגורים בבית, מוגנים מאוד, ועכשיו צריך לחזור לתפקד, לעבוד, לקנות, להתרגל לחיים בצילו של נגיף הקורונה, או לצידו של נגיף הקורונה. שלום דוקטור משה פרחי מהמכללה האקדמית תל חי. שלום רב, מה נשמע? אז איך עושים את הסוויץ' הזה, את החזרה הזו? בואי נתחיל באיך לא עושים את החזרה הזאת, לא עושים אותה בבת אחת. אנחנו לא יכולים להגיד לאוכלוסייה, תעברו מ-0 ל-100 ומ-100 ל-0 ככה בבת אחת, זה פחות פועל. ואגב, אנחנו יודעים שדווקא תהליך חזרה לשגרה הוא הרבה יותר ממותן וארוך טווח מאשר מעבר משגרה לחירום. אז כיצד עושים זאת נכון? קודם כל מתכננים מה הולכים לעשות, ואיך תתרחש השגרה הזאת. למשל, אנחנו מחליטים שבטווח של היום-יומיים הקרובים, וזה הטווח הכי רחוק שניתן לבצע תוכנית עד אז, נחליט על מספר משימות ברורות שמייצגות עבורנו את החזרה לשגרה. למשל, מחר אנחנו, כחלק מהתהליך הזה, נתמגן כמו שצריך, נלך למכולת, נקנה משהו, נחזור הביתה. למחרת אנחנו גם ניקח את האוטו ונעשה סיבוב עם האוטו בטווחים שמותר לנו לעשות. בכל יום טיפונת נוסיף עוד משהו שמייצג עבורנו את השגרה. וגם כך את יכולה לתכנן כיצד תעשי זאת, אפילו אם תעשי זאת בבית. את מתכננת, אני אקום בבוקר בשעה קצת יותר מוקדמת, אני מתארגנת, אני מסתדרת, אני מתכננת את המסלול של הנסיעה שלי, ובעיקר אני מתכננת מה אני הולכת לעשות בעבודה בזמן שאני אמורה להיות שם, ומתי אני חוזרת הביתה. לוז העבודה, לוח הזמנים שאת תייצרי לעצמך, יפחית מאוד את תחושת החשש מהחזרה לאותה שגרה שהכרנו קודם. אז הרבה מאוד תכנון וצעדים קטנים. תכנון, צעדים קטנים, אנחנו נצמדים למה שאנחנו יודעים. מילה לילדים, איך מסבירים להם את זה? תראי, כמעט אותו דבר. נכין אותם, נגיד שלחזור בחזרה לבית ספר, זה תהליך. בהתחלה אנחנו צריכים להבין מה יהיה בשעתיים שלוש הקרובות, נדבר עם המורים, נקבל מהם מערכת סדורה לשעתיים האלה, ולאחר שעתיים הילדים חוזרים הביתה, לאחר מכן לארבע שעות וכן הלאה. ברגע שהתוכנית היא הדרגתית, אוקיי? בדיוק בסך הכל כמו שחזרה מחופש גדול לבית ספר, הוא גם איזשהו תהליך, הילדים באים, רואים את הבית ספר, חוזרים הביתה וכן הלאה, ואז מתחילים את הלימודים. אותו דבר, יש אמירה מאוד פשוטה, אם תעשה את זה פשוט, זה יהיה פשוט. אנחנו הסתגלנו, אגב, אם צריך להגיד משהו לזכות התהליכים המאוד סדורים האלה של העברת הנחיות כל יומיים שלושה, הוא בכך שכאשר אנחנו לוקחים רצף זמן ארוך מדי, שהוא מייצג אי ודאות, ומפלחים אותו לפרקי זמן מאוד קצרים של 48 שעות, אז אנחנו חשים שליטה בתוך 48 שעות האלה, וזה הכלל הבסיסי איך לצמצם תחושה של חוסר ודאות. לקחת את רצף הזמן הארוך, במקום להסתכל לעוד שבועיים, אין לי מושג מה יהיה, אני מסתכל לעוד יומיים, שם אני יכול לשלוט. פחות או יותר, אגב, זה מה שקרה במהלך החודש וחצי האחרונים. כל יומיים שלושה קיבלנו התוויות נוספות, עם אמירה, עוד שלושה ימים נקבל עוד התוויות. אז זה, בהיבט הזה, זה היה חיובי. דוקטור משה פרחי, תודה רבה לך על השיחה הזאת. רק בריאות. עוד סרטונים כאלו, עוד עצות ומידע לימים האלו, תמצאו בפורטל החירום הלאומי, בכתובת info.orf.org.il.